ועדת המעקב מוכנה. רוצים לקבל, לא לתת. לקבל, לא לתת. עמדת ועדת המעקב, אני לא רוצה להסיט את הדיון לנקודה הזאת. לקבל, לא לתת. עמדת ועדת המעקב, עמדת כל אחד מאיתנו, אנחנו מעודדים. טיבי וביבי, תסביר לי למה לא. בעד רוח ההתנדבות על בסיס פרסונלי, על בסיס חברה אזרחית, דרך שלטון מקומי, אבל כאשר הדבר מתחיל דרך משרד הביטחון, שירות צבאי או תהליך לשירות צבאי, יש פתרון. יש פתרון, אדוני ראש הממשלה.